בוקר או צהריים טובים לכולם. קרן, דבר אחד אפשר לעשות הרבה באנרגיה, את השעון אי אפשר להזיז אחורה, אבל אנחנו ננסה להתכנס לזמנים. קודם כל אני מודה לכם על ההזמנה להשתתף בכנס הזה, והרשו לי לברך את יוסי רוזן, יושב ראש מכון האנרגיה, ואת כל הצוות על הוועידה החשובה הזאת, שזו השנה העשירית, כמו שאני מבין, ואנחנו בחיל שותפים לוועידה הזאת מתחילת הדרך. אז אני חושב שמה שאני בחמש-שש דקות האלה אנסה להציג זה אולי את החצי כוס המלאה של המהפכה שראינו שהתרחשה לנגד עינינו. לא שאין לי מה לומר על רגולציה וחסמים וועדות, אבל אני חושב שבמקום הזה נכון להציג גם את המשמעות החיובית של מה שקרה פה. הוועדה שמה לסדר היום הציבורי את נושא האנרגיה על כל ההיבטים הכלכליים, הפיזיים, טכנולוגיים, חדשנות. אני חושב שהיא בעיקר מאפשרת לכולם לראות את חשיבות תכנון משק האנרגיה על החיים של כולנו, על מימוש הפוטנציאל שבו כולל המשמעות הביטחונית והמדינית, שאני בוודאי לא ארחיב פה, אבל נאמר פה ורוחב. אני שמעתי את דברי קודמיי ששוחחו פה על האפשרויות הגלומות בגז הישראלי, על כברת הדרך היפה שנעשתה פה במדינה, ועל זאת שעוד לפנינו. אני מסכים, אני לא באתי לחלק ציונים, אני חושב שנעשו פה שינויים מאוד משמעותיים, ואני חושב שלמעשה מהפכה של ממש בשנים האחרונות. איפה יושבת פה חיל? אני חושב שחיל מגלמת בתוכה את כל השינויים האלה, את כל השינויים הכבירים שנעשו, כמי שעברה בעצמה וגם כמי שמובילה פיתוח וקדמה במשק האנרגיה. חיל נמצאת בדיוק בצומת הזאת. אנחנו צרכנים מאוד משמעותיים של אנרגיה, אנחנו יצרני אנרגיה חשמל, ואנחנו גם מפתחים אנרגיה מתקדמת, שזה אולי אני אפתיע אתכם ויחשוף בפניכם חלק מהפעילות. אבל מי זאת החיל הזאת שאני מדבר, הכימיקלים לישראל? אני חושב שכדאי שנכיר קצת במספרים איך אנחנו נמצאים בצומת הזאת. אנחנו פזורים ברחבי הארץ, ברחבי המדינה, מהמפעלים בים המלח ועד תא מדשנים בצפון. אנחנו נוכחים ב-35 מדינות ברחבי העולם. אנחנו גאים מאוד להעסיק בישראל קרוב ל-5,000 עובדים באופן ישיר, ובאופן עקיף אני חושב שאנחנו מהווים מקור פרנסה לעוד 25,000 עובדים, 25,000 משפחות. אנחנו מהווים 6% חיל, 6% מהייצוא של מדינת ישראל. אנחנו נוכחים בנגב, זה מקור גאווה עבורנו, הנגב הוא הבית של חיל. וחיל זה לא רק חברת מחצבים. נכון, ואני מאוד התרגשתי מדבריו של מר תשובה על החלום, נכון שמשה נובומייסקי הגיע לפה ב-1911 והתעקש להקים את מפעלי ים המלח. והוא עשה את זה ב-1923 מול המנדט הבריטי, ובהמשך, כשמדינת ישראל הוקמה, אחרי מלחמת העצמאות, זה הוקם מחדש. אבל חיל זו מעצמה טכנולוגית עם יריעה רחבה מאוד של תחומי עשייה. בנייד שלכם, ואמרתי את זה כבר כמה פעמים, בנייד של כולנו נמצא חומר בעירה, מונע בעירה, מעכב בעירה של חיל. אנחנו מובילים בזה בעולם. והדבר שיותר קרוב אליי זה מגרשי הכדורגל בעולם, באנגליה ובספרד. רוב מגרשי הכדורגל עושים שימוש בדשנים מיוחדים של חיל, כן, חיל, ICL, עושים שם שימוש, אולי זה גם מצביע על הרמה של הכדורגל, אולי זה פתרון גם לרמת הכדורגל, וגם מגרש הטניס בווימבלדון עושה שימוש בדשנים המיוחדים שלנו, שזה דשני אי-טק. ואני אדבר תכף על עולם האנרגיה. האנרגיה זה מרכיב חיוני לתעשייה ומרכיב חיוני להצלחתה של חיל. חשוב לנו לקחת חלק בשיח הזה, לתמוך את משק האנרגיה הישראלי כחברה תעשייתית גדולה, להמשיך לפעול
לייצר הזדמנויות שישרתו את כולנו. כי"ל חתמה לפני חודשיים וחצי על עסקה לרכישת גז מקבוצת אנרג'יאן. בעת האחרונה השלמנו שתי עסקאות גז גדולות נוספות עם תמר ולוויתן, ואמרתי, אנחנו צרכני גז ואנרגיה משמעותיים במשק הזה. לצד העסקאות האלה, אנחנו משלימים בימים האלה, ממש בקרוב, את תהליכי עבודה להפעלת תחנת כוח בסדום, תחנה שתשרת את מפעלי ים המלח. אז אנחנו גם צרכנים של גז, גם מייצרים חשמל, ואני חושב שהתרומה למשק ולכיל היא מאוד משמעותית. המעבר הזה, דיברו על סביבה, והיה פה השר לאיכות הסביבה. אני רוצה לתת לכם את המשמעויות מבחינה סביבתית. המעבר לגז טבעי, לצד יישום מתודולוגיות חדשניות בתחום האנרגיה, הביא להפחתה דרמטית של טביעת הרגל הפחמנית שלנו, של כי"ל. בין השנים 2008 ל-2016, וזה לא דברים שאנחנו מדדנו, רשמנו ירידה של 25% בפליטת גזי חממה של כי"ל. המטרה שלנו זה להמשיך בהפחתה ולהגיע לירידה של 30% עד 2020. אבל הכנס הזה עוסק באנרגיה, ואנחנו יודעים שאנרגיה הוא אחד האתגרים המשמעותיים בעולם הגלובלי, במקום שבו האוכלוסייה גדלה בקצב גבוה, ומדברים על מזון, קרקע, מים ואנרגיה. אני לא ארחיב על מים וקרקע, נושא המזון הוא עמוק בפעילות שלנו. אני כן רוצה לומר לכם שכי"ל זה גם אנרגיה. וגם פה אני חושב שיושבים מומחי תוכן שמכירים את מה שקורה בעולם הזה. העולם עובר מהפך. אנחנו עדים לשלוש מגמות מרכזיות. אחד, הגדלת העצמאות האנרגטית, אם זה ברמת המדינה, כי"ל, אם זה ברמת הצרכן הפרטי, מפעלים אחרים, אזרחים פרטיים. הדבר השני, המגמה השנייה, זה התייעלות אנרגטית, והמגמה השלישית, שכדאי שניקח לתשומת ליבנו, וזה נאמר פה על הדרך, זה מקורות אנרגיה חליפיים, מעבר מאנרגיה שמקורה בשריפת פחממנים לאנרגיה נקייה שמקורה במינרלים. אז איפה כי"ל נמצאת? אז דיברתי על דשנים, ודיברתי על אי-טק, ודיברתי על תרכובות, ואני רוצה לשתף אתכם בשלוש יוזמות בהם כי"ל משקיעה במחקר ופיתוח בתחום מקורות האנרגיה. הנושא הראשון הוא אגירת אנרגיה. השימוש הגובר באנרגיות חליפיות של שמש, רוח, מה שנקרא אנרגיות ירוקות, נקיות, מציב אתגר מאוד משמעותי בתחום של אגירת אנרגיה. כי"ל פועלת בשיתוף עם סטארט-אפים וחברות ברחבי העולם בתחום הסוללות על בסיס ברום, עבור מגוון רחב מאוד של אפליקציות ויישומים. אנחנו מספקים את אחד הרכיבים מרכיבי הליבה, יש לנו פטנטים רשומים על הנושא הזה, אנחנו מנגישים מידע, משקיעים מאמצים בחינוך השוק. אז זה הנושא הראשון, שאנחנו מובילים פה מחקר ויישומים בתחום הזה של אגירת אנרגיה. התחום הנוסף הוא אגירת אנרגיה שמופקת מאנרגיה סולארית. גם פה יש לנו מחקר, אנחנו שותפים במחקר עם גופים בינלאומיים מובילים, נבדקת התכנות לשילוב של מינרלים, כדוגמת כלור, עם טכנולוגיות קיימות ליצירת מערכות אנרגיה יעילות יותר. ובסוף כולנו מכירים את סוללות הליתיום שקיימות היום והן המובילות בעולם. גם פה, מי שקורא, יש פערים, יש מצוקות, יש חוסרים בחלק מהמרכיבים. אנחנו בוחנים היום שילוב של מינרלים חדשים בתחום הפוספט בתוך הבטריות האלה, הסוללות המובילות, סוללות הליתיום. לכן אמרתי, אנחנו צרכנים, אנחנו מייצרים אנרגיה, אבל אנחנו נמצאים גם עמוק במחקר ובפיתוח של האנרגיות ותחומי הפעילות העתידיים. אני רוצה לומר לסיום, אנחנו נכנסים, ונאמר פה, לשנת ה-70 של מדינת ישראל. 70 שנים שתושבי ישראל פועלים פה במסירות, בנחישות, כדי לאפשר חיים טובים יותר להם ולילדיהם, וכדי להמשיך ולקיים את הפלא הזה שנקרא מדינת ישראל. אמרתי שכי"ל התחילה לפני קום המדינה,
נמצאת פה היום בכל אחד מתחומי החיים, תעסוקה וחינוך, מדע וטכנולוגיה, כלכלה, סביבה ובטיחות, ואנחנו עושים את זה מתוך תחושת אחריות סביבתית ומחויבות עמוקה מאוד לקהילה. תודה רבה לכם.